פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו. אני מדבר עם כנסת הגדול, יש לי כמה מקומות. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמות. יש שם פרשה שמתחילה את ספר שמות, הספר השני. הרמב"ן בפתח הפרשה עומד על הסדר של חומש שמות. חומש שמות מתחיל עם הירידה של בני ישראל למצרים. פרשת וארא יש בה 7 מתוך 10 המכות. פרשת בו יש בה עוד 3 מכות. ובאים שם המצוות של פסח מצרים ופסח דורות. פרשת בשלח זה יציאת מצרים, אחרי זה יתרו ומשפטים זה הפרשה של קבלת התורה. ולאחר מכן 5 פרשות שעוסקות בענייני המשכן. ושואל הרמב"ן מה הסדר הזה, מה הסדר של חומש שמות, מה נקבצו מקבץ הנושאים שנמצאים כאן בפרשה הזו בדווקא בסדר הזה. כותב הרמב"ן, השלים הכתוב ספר בראשית, שהוא ספר היצירה בחידוש העולם ויצירת כל נוצר, ובמקרי האבות כולם שהם כאין יצירה לזרעם, מפני שכל מקריהם ציורי דברים לרמוז להודיע כל העתיד לבוא להם, ואחרי שהשלים היצירה התחיל ספר אחר בעניין המעשה הבא מן הרמזים ההם. ונתייחד ספר ואלה שמות בעניין הגלות הראשון הנגזר בפירוש בברית בין הבתרים ובגאולה ממנו. ולכן חזר והתחיל בשמות יורדי מצרים ומספרם, אף על פי שכבר נכתב זה בעבור כי ירידתם שם הוא ראשית הגלות, כי מאז הוא חל. ואכן התורה, אומר הרמב"ן, חוזרת שוב על שמות האנשים, כי זה תחילת הגלות שכבר דובר עליה בספר בראשית בברית בין הבתרים. והנה, כותב הרמב"ן, הגלות איננו נשלם עד שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. סיומה של הגלות זה לא דווקא ביציאת מצרים, קריאת ים סוף ויציאה אל המדבר. וכשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים. זה שהיה להם יצאו ממצרים, זה לא עכשיו שהגיעו לגאולה, כי הם עדיין נמצאים בגלות, הם נמצאים במדבר. כי היו בארץ לא להם, נבוכים במדבר. מתי נחשבו גאולים? וכשבאו אל הר סיני ועשו המשכן ושב הקדוש ברוך הוא והשרה את שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם שיסוד אלוהה עלי אוהליהם, והם הם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. ולכן נשלם הספר הזה בהשלמו עניין המשכן וביות כבוד השם מלא אותו תמיד. אומר הרמב"ן שהסדר הזה, סדר הפרשיות, לא סתם כך נכתב. הספר הזה, ספר שמות, מהווה המשך לספר היצירה שהוא ספר בראשית, והשלימות של הגאולה זה דווקא בהקמת המשכן, כאשר סיום הפרשה, סיום ספר שמות, מסתיים בפסוקים כי ענן השם על המשכן יומם ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסיהם. כאשר עם ישראל היה במצב כזה שראו את השכינה מול העיניים כל הזמן, זה בעצם סוד הגאולה, ובכך חזרו למעלת האבות הקדושים, כפי שהיה באוהלו של אברהם אבינו, שהיה ענן על האוהל כל הזמן, והיה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, והיה ברכה בעיסה, כל זה שהיה מעין מה שהיה במשכן, וזה בעצם הכוונה של הגאולה של האדם, בשעה שיש לו את המצב של שיוויתי השם לנגדי תמיד, שהקדוש ברוך הוא נמצא אל מול עיניו בכל רגע ורגע. פרשת שמות התייחדה בתחילת הירידה של בני ישראל למצרים, הגם שכבר בפרשת ויגש מדובר על ירידת יעקב אינו מצרימה, אבל תחילת השעבוד של מצרים החל לאחר פטירתם של השבטים. לאחר שהשבטים הקדושים הסתלקו לבית עולמם, אז החל השעבוד. והנושא של מצרים וגלות מצרים, כפי שכותב הרמב"ן, מופיע כבר בפרשת לך לך. בברית בין הבתרים נאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. למי ששם לב, וכך עומד גם הכלי יקר כאן בפרשת שמות, בברית בין הבתרים נאמר לאברהם אבינו שעם ישראל יצטרך לעבור 4 שלבים. הדבר הראשון, עם ישראל יהיה מבחינת גר, גר יהיה זרעך, יהיה מצב של ריחוק שכינה בארץ לא להם, יהיה מצב של עבדום, יהיה שם עבדות, ויהיה מצב של ועינו אותם, יהיה מצב של עינויים. 4 דברים נאמרו לאברהם אבינו בברית בין הבתרים.
כאשר הגאירות מתחילה, כפי שיש שמונים אותה מתחילת לידתו של יצחק אבינו, כך מונים את 400 שנה, כי נאמר לו גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ברגע שנהיה לו זרע, ברגע שנולד לו יצחק אבינו, אז מתחיל בעצם השיעבוד. יש כאן את המצב של ריחוק שכינה בארץ לא להם, והגמרא בסוף כתובות אומרת שכל הדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוקה, אז זה מילא העניין של ריחוק שכינה. יש את העניין של העבדות, התחילו לעבוד בהם עבודת פרך, ויש את העניין של העינויים בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, וכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. רבותינו בגמרא במסכת נדרים, לומדי הדף היומי יגיעו אליהם בעזרת השם בחודש הקרוב, גמרא במסכת נדרים דף למד ב', עומדת הגמרא על הסיבה לירידת בני ישראל למצרים. הגמרא מביאה שלוש סיבות, והספר זרע ברך מלקט עוד כמה וכמה סיבות שכתובות בדברי חז"ל, מה הסיבה שירדו בני ישראל למצרים. הגמרא מונה, בגמרא מסכת נדרים דף ל"ב, אמר רבי אבהו, אמר רבי אלעזר, מפני מה נענש אברהם אבינו ונשתעבדו בניו למצרים 210 שנים? אומרת הגמרא, התירוץ הראשון, מפני שעשה אנגריה בתלמידי חכמים, שנאמר, וירק את חניכיו ילידי ביתו. הוא לחם למלחמה, ולכן הוא נענש. שמואל אמר, מפני שהפריז על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, ושאל, במה עדע כי ירשנה? אומר רש"י, שירבה להרהר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. רבי יוחנן אמר, שהפריש בני אדם מלהיכנס תחת כנפי השכינה, שנאמר, תן לי הנפש והרכוש תקח לך, ואברהם אבינו נתנם לו, ואילו יכוון לעצמו, היה מכניסם תחת כנפי השכינה, אומר רש"י. אלה שלושת הדברים שכתובים בגמרא במסכת נדרים, כל אחד מהם צריך ביור בפני עצמו על מה ולמה העונש לרדת למצרים ולמה ל-400 שנה, מה מונח כאן בגזרה הזאת. אז רבותינו עומדים על זה, רב צדוק הכהן, יש לו כמה מאמרים על זה. בארי הקדוש ועוד כמה וכמה מפרשים מביאים שהסיבה היא משום שהגמרא במסכת שבת, קוף ממבב עמוד א', זה מתחיל בקוף ממהי עמוד ב', אומרת הגמרא שאצל אומות העולם נשארו מזוהמים עד עצם היום הזה, עם ישראל הזדכך מהזוהמה שלו במתן תורה. למה הכוונה? אומרת הגמרא, ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתן, עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זוהמתן. באיזה זוהמה מדובר? אומרת הגמרא, שבשעה שבה נחש על חווה הטיל בזוהמה. ישנה איזו זוהמה שנגרמה כתוצאה מחטא אדם הראשון, והזוהמה הזאת, היות והחטא הזה נעשה לפני מתן תורה, סליחה, לפני הולדת קין והבל, אז היות וזה נעשה לפני הולדת קין והבל, אז כל הצאצאים שנולדו מאדם וחווה לאחר מכן, הצאצאים הללו נפגמו, יש להם את אותה זוהמה שהתחיל עוד אצל הנחש, התחיל עוד אצל אדם וחווה, וזה הגיע לצאצאים של אדם וחווה, ומכאן ואילך זה התגלגל לכל האנושות כולה. אבל עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, פסקה זוהמתן. אומות העולם שלא עמדו למרגלות הר סיני, לא פסקה זוהמתן. כותב הארי הקדוש, שעם ישראל היה צריך לזכך את עצמו מהזוהמה הזו. כדי לזכות לקבלת התורה, צריכים להזדכך מהזוהמה, ולכן, כפי שהפסוק אומר בתחילת ספר דברים, הכניס אותנו הקדוש ברוך הוא לקור הברזל. קור הברזל זה גלות מצרים. ובגלות מצרים הפך אותנו הקדוש ברוך הוא להיות עבדים, והעבדים בעבדות הזאת שעבדנו שם, זיככנו את הזוהמה הזאת שהייתה בעם ישראל כתוצאה מחטא אדם הראשון. למה הכוונה, למה הוא מתכוון, אנחנו בעזרת השם נמשיך בזה בהמשך. קודם כל נקדים כמה וכמה הקדמות. כפי שאנחנו יודעים, דיברנו על כך בעבר, בשנים עברו, במשנת רבי אליעזר, זה רבי יוסי הגלילי, זה לא הפרקת רבי אליעזר של רבי אליעזר הגודל, יש משנת רבי אליעזר, רבי יוסי הגלילי, ושם הוא הופיע במשנת רבי אליעזר, הוא עומד כאן על הפסוק, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. והגמרא דנה אם זה אותו מלך, או שהכוונה היא נתחדשו גזרותיו, או שזה מלך חדש חדש ממש, הגמרא דנה מיהו. המשנת רבי אליעזר לוקח את הפסוק הזה, ואומר כך, מפני מה אנש הכתוב ביותר לכפויי טובה? מצאנו שהקדוש ברוך הוא העניש לכפויי טובה עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מתיר למצרי להיכנס לכרם ישראל. צריך לעבור תהליך מסוים,
כמה וכמה דורות להמתין, אבל הוא יכול להיכנס לכרם ישראל. עמון ומואב נאסר עליהם להיכנס לעולם לכרם ישראל, שנאמר לו יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אתה רואה כמה אנשה כתוב לכפויי טובה? שואל המשנה רבי אליעזר, מדוע אנשה כתוב כל כך לכפויי טובה? אומר המשנה רבי אליעזר, מפני שהוא כאין כפירה בקדוש ברוך הוא. אדם שהוא כפוי טובה, כאילו הוא כופר בקדוש ברוך הוא. האדם הזה, הוא כופה טובתו של חברו. האדם הזה, כשהוא מתחיל לכפור בטובתו של חברו, למחר הוא כופה טובתו של קונו. וזה מה שנאמר אצל פרו. והיה כאן מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. יש לך מלך כזה שלא ידע את יוסף, ועלו עד היום הזה מצרים יודעים חסדו של יוסף. מה פירוש דבר, הוא לא ידע את יוסף? הרי כל מה שמצרים הצליחה לשרוד בתקופה הזו של הרעב זה בזכותו של יוסף. אז מה זה אשר לא ידע את יוסף? אלא הוא אומר, ללמדך שאמר לא ידעתי, הוא אמר אני לא מכיר את יוסף, לא משגיח עליו, והיה להיות כפוי טובה, ולבסוף כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא שאמר לא ידעתי את השם. זה התחיל עם חוסר הכרה טובה ליוסף, והשלב הבא שהיה כתוצאה מזה, שהוא כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. הלמדת, אומר המשנה רבי אליעזר, שכפייה טובה הוקשה לכפירה בעיקר. אתה לומד שמכאן שאדם מתחיל לכפור בטובתו של חברו, השלב הבא זה כפירה בעיקר. אם כך אנחנו עכשיו יכולים להבין, מדוע הקדוש ברוך הוא הלך והכניס אותנו לתוך גלות מצרים, במקום שהמלך שלהם הוא כפוי טובה. מה מונח בזה? הגמרא במסכת עבודה זרה, בדף ה', שם אומר משה רבינו לעם ישראל שהם כפויי טובה בני כפויי טובה. למה עם ישראל נקרא כפויי טובה בני כפויי טובה? אומרת הגמרא, אתם בניו של אדם הראשון שאמר האישה אשר נתת עמדי היא נתנה לי מן העץ והאוכל. קורא משה רבינו לאדם הראשון כפוי טובה, הוא הכפוי טובה הראשון שמצאנו בבריאה, בכך שהוא כפר בטובתו של חברו. היות והוא כפה בטובתו של הקדוש ברוך הוא, זה הביא אותנו לשם של כפויי טובה בני כפויי טובה. אם ככה מובן היטב, שכאשר רוצים לזכך אותנו מהעניין הזה שנקרא זוהמת אדם הראשון, הדרך לזכך אותנו מהזוהמה הזאת היא להכניס אותנו לעם של כפויי טובה. ומי הסמל של כפוי טובה אצל הקדוש ברוך הוא? זה פרו, שאמר לא ידעתי את הקדוש ברוך הוא. מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל מכך שהוא לא ידע את יוסף. אם הוא לא ידע את יוסף, לבסוף הוא כופר גם בטובתו של הבורא יתברך. אומר המדרש כאן, לאחר שפרו מנסה למצוא עצה כדי לבוא ולהשמיד את עם ישראל, כמו שנאמר כאן בפסוק, הבה נתחכמה לו, ונרבה והיה כי תקרה למלחמה, ונוסף גם הוא על צוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ, הוא מנסה למצוא דרך להשמיד את עם ישראל. אומר המדרש, מופיע בתהילים פרק ב', מופיע בויקרא רבה פרק כ"ז, בתנחומה בפרשת אמור, אמר רב רחיה בשם רב לוי, ארורים הם הרשעים שמקיימים עצה על ישראל, כל אחד ואחד אומר, עצתי יפה מעצתך. כל אחד מאותם אנשים שמחפשים עצה כיצד להשמיד את עם ישראל, כל אחד אומר, לי יש רעיון יותר טוב ממה שהיה לקודמי. אמר עשיו, שותה היה קין. קין היה מחוסר דעת. למה? שהלך והרג את אחיו הבל בחיי אביו. הוא רב עם אח שלו, והלך והרג את ההבל כשאבא שלו עוד היה חי. אז מה הוא הרוויח? ולא היה יודע שאביו פרה ורבה ויוליד את שת. הלך והרג, הוא רצה להיות מלך העולם לבד, לשלוט גם על הנכסה דלוניידי וגם על הנדלן, גם על הטלטלין, על הכל. אז הוא רב עם אח שלו והלך והרג את אח שלו. אז מה יצא לו מזה? אז הוא הרג את הבל, אבל מצד שני הגיע לו אח נוסף, הוא קיבל את שת. אז מה יצא לו מזה שהוא קיבל את שת? שוב מתחזקים חצי עולם. לא זו הדרך לריב עם אח. אם אתה רוצה לריב עם אח, אומר עשיו, לי יש פתרון. מה אני אעשה? אמר עשיו, אני איני עושה כן, אלא אני אמתין עד שעת מותו של אבא. יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אני אחכה עד שיעקב אבינו יסתלק לבית עולמו, עד שיצחק יסתלק לבית עולמו, ואז אני ארוג את יעקב. אם אני אז ארוג את יעקב, כבר לא יהיה לי אח נוסף עם מי לריב. אז אני אהיה לבד ואני אקבל את כל הנכסים של אבא. אמר פרעה, שותה היה עשיו. עשיו היה חסר דעת. מה הוא הרוויח מזה שהוא אמר יקרבו ימי אבל אבי? הרוויח מזה שיעקב ברח, בינתיים הקים משפחה אצל לבן,
חזר בחזרה לארץ ישראל עם 12 שבטים, חזר עם משפחה שלמה, אז מה זה יעזור לו? הוא חשב, הוא יחכה עד שאבא שלו ימות ואז הוא ירוג אותו. אז הוא יישאר לבד, הוא לא יישאר לבד, יש כבר יורשים נוספים, יש כבר יורשים לאח שלו, אז מה זה יעזור? לא זו הדרך, אמר פרעה. אני איני עושה כן. מה אני עושה? הדאינון דקיקין תחת קורסי דין מהון, אנה מכינה להון. כשהם עוד קטנים תחת הסינר של האמא שלהם, אני מחסל אותם כשהם קטנים. הדאו דכתיב הווה נתחכמה לו, והווה חכימין יתיר מקדמוי. אני אהיה יותר חכם מקודמי, הכוונה לעשיו ולקין. בא המן, ואומר המן, שוטה היה פרעה. בא פרעה והיה טיפש. הוא אמר, אני אהרוג אותם קטנים. הוא חיסל אותם קטנים. הוא רק אמר, כל הבן הילוד, היורה תשליחו. אז מה יצא? לא נשארו הבנות. בינתיים הבנות הלכו והתרבו. לי יש עצה יותר טובה. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אני אקח אותם גדולים עם קטנים, נשים עם גברים, כולם ביחד. העצה שלי היא העצה הטובה ביותר. כך מבארים רבותינו את הווה נתחכמה לו. זה החוכמה שפרעה אמר שהיא חוכמה יותר מאשר עשיו ויותר מאשר קין. בגמרא, במסכת סוטה בדף י' שואלת הגמרא, למה נאמר הווה נתחכמה לו ולא נאמר הווה נתחכמה להם? אתה להתחכם על עם ישראל, מה זה לא? הכוונה להתחכם למושיען של ישראל, הקדוש ברוך הוא. מה פתאום הוא רצה לבוא בחוכמה, ואיזה חוכמה היה כאן לבוא ולקחת כל הבן הילוד ולהשליך אותו למים? מה נאמר כאן? אומרים רבותינו יסוד. פרעה ידע שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. פרעה ידע את ההיסטוריה של כל האומות כולם, וידע שגדלותו של הקדוש ברוך הוא במידת העונש, שהיא מידה כנגד מידה. כי בדבר אמר יתרו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מאיפה אני יודע שהקדוש ברוך הוא גדול מכל האלוהים שבעולם? אין לך אלוהה בעולם שיכול להניש כל אחד בעונש שמגיע לו בדיוק. האלוקים היחיד שיכול לעשות את זה זה רק הקדוש ברוך הוא. ולכן אני הגעתי להכרה, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. מי שמגיע לו לרדת כמו אבן, הוא צלל כמו אבן. מי שמגיע לו כמו עופרת, ירד כמו עופרת. מי שמגיע לו לעלות ולרדת כמו קש, יוכלמו כקש. כל אחד ואחד מקבל במידה במידה, ממש מגיע לו בדיוק. אפילו לא עונש מעט פחות ולא מעט יותר, בדיוק מה שמגיע לו. אמר יתרו, עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא גדול מכולם. גם פרעה ידע את אותו דבר. פרעה ידע שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, ובשעה שמשה רבינו בא ונגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה, שואל אותו משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אבוא לעם ישראל וישאלו אותי, מה השם שלך? מה אני אומר עליהם? אומר לו הקדוש ברוך הוא שם שמופיע פעם אחת בכל התנ"ך כולו, זה השם המיוחד שמופיע כאן, והוא לא מופיע יותר בשום מקום, והוא שם אחד מהשמות שאינם נמחקים, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבועות, א' ה' י' ה' אהקה אשר אהקה, זה השם. שואלים רבותינו, מה זה השם הזה, א' ה' י' ה', שהגימטריה שלו 21, מה זה השם הזה? כותבים רבותינו שהשם הזה מסמל מידה כנגד מידה. הוא ביאור הדברים בשם הזה, אהקה אשר אהקה, כשם שאתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. וחז"ל מביאים על זה מדרש, משל לאדם שהולך בצל, והיה מוציא לצל אצבע אחת, הוא הולך מתחת לפנס, והיה מוציא לפנס אצבע אחת, ואז הוא רואה בצל שלו אצבע. מוציא לו שני אצבעות, הוא רואה מולו שני אצבעות. כך אומר הקדוש ברוך הוא, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. רבותינו בתהילים מביאים על זה את הפסוק, השם צילך על יד ימיניך. השם מתנהג איתך בדיוק כמו שהצל שלך. וזה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, תשאל אותם באיזה מידה אני אגאל אותם. המידה היא נקראת תהקה אשר הקה, זה שם המידה, כשם שאתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. בני אשכנז, בשעה שנמצאים בימים הנוראים לאחר תפילת ונתנה תוקף, שרים כולם בחדווה את הפיוט שנקרא וכל מאמינים. וכל מאמינים מסודר לפי סדר אלפא בטא, באות ה' אנחנו אומרים, וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה אשר אהיה. זה הפיוט שאנחנו שרים
בימים נוראים בראש השנה וביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא דיון אמס, הקדוש ברוך הוא מדגדג בדין עם כל אחד ואחד מה שמגיע לו במידו כנגד מידו. איפה אנחנו רואים שהוא דיון אמס? אהגוי באהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. המשפר הזה של אהיה, הגימטריה שלו, 21, ובחידוש שרב יואל הוא מביא, שהספרה הזאת היא ספרה שכל החמשת חומשי התורה, האות הראשונה שלהם, רומזת לספרה הזאת, הבית של בראשית, ותלכו הלאה, יש את הוו של ואלה שמות, את הוו של ויקרא, את הוו של במדבר זה וידבר, ויש לנו את האלף של דברים, אלה הדברים בסך הכל 21, זה השם של הקדוש ברוך הוא בספרה 21, וכנגד זה, כך מבאר רבי שמשון מאוסטרפולה, וכנגד זה, כנגד 10 שבטים, היו במצרים 210 שנים, דיברנו על כך בשנים עברו, אין צורך לחזור על זה. אם ככה אומרים המפרשים, ידע פרעה, שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. אומרת הגמרא, אמר פרעה, אם אני יהרוג אותם באש, הוא יהרוג אותנו חזרה באש. אם אני אקח חרב ואני יהרוג אותם בחרב, הוא יהרוג גם אותי בחרב. הדבר היחיד שאני יכול להרוג אותם והוא לא יכול להחזיר לי חזרה, ואז אין מידה כנגד מידה, אם אני אקח ואני אדון אותם במים, הוא כבר לא יעניש אותי במים. למה? כי כבר נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא מבול לעולם. אם הוא נשבע שאינו מביא מבול לעולם, אז הוא לא יכול להעניש אותי. אם הוא לא יכול להעניש אותי, אני יכול להעניש אותם והוא לא יעניש אותי. אומרת הגמרא, ולא היה יודע שהקדוש ברוך הוא לא מביא מבול על כל העולם, אבל אזור אחד כן אפשר להציף אותו במים. ולא היה יודע שאומנם הקדוש ברוך הוא לא מביא מבול, הוא לא מביא את המים על פרעה, אבל הוא יכול להביא את פרעה אל המים. אין בעיה לסחוב אותו במידה כנגד מידה, להביא אל פרעה אל תוך המים. אז אם ככה, אין שום בעיה לשלם במידה כנגד מידה, גם אם זה לא בצורה כזאת שנעשית בצורה של מבול. הולך פרעה וגוזר את הגזרה של כל הבן הילוד היהור התשליחו, לזרוק את כל הילדים למים. מה פתאום הוא מצא מים? אז הוא אמר, מים זה הדרך היחידה שהקדוש ברוך הוא לא יכול לפעול כנגדו במידה כנגד מידה. מופיע במדרש רבה, מופיע הסיבה נוספת, אמרו לו החוזים בכוכבים שלו שמושיען של ישראל עתיד ללקוט על המים. ויום זה מושיען של ישראל עתיד ללקוט על המים, אז הוא רצה באמצעות הגזרה הזאת של כל הבן הילוד לגרום לכך שמושיען של ישראל ייפגע במים. רבותינו מביאים רעיון נוסף, מה מונח בעניין הזה של המים. אנחנו בעזרת השם נעמוד בזה, רק קודם כל נציב את השאלה ששואל הארי הקדוש. הדברים מובאים בפרי צדיק לרב צדוק הכהן מלובלין בפרשת שמות, מופיעים גם כן בפרשת משפטים, מופיעים בהרחבה במגלה עמוקות וברמה מפנו, כל אחד ואחד בדרכו ובסגנונו. אנחנו נביא את הדברים כפי שהם כתובים פחות או יותר בדפרו של רב צדוק הכהן מלובלין. רב צדוק שואל שאלה עצומה, המקור של הדברים זה הארי הקדוש. הזכרנו קודם את דברי הכלי יקר, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו עברית בין הבתרים, שעם ישראל עתיד לעבור במצרים 4 שלבים. גר יהיה זרחה, בארץ לא להם ריחוק שכינה, ועבדום ועינו אותם. באף מילה מהנבואה שקיבל אברהם אבינו בברית בין הבתרים, לא נאמר שתהיה השמדת עם. לא נאמר שמה שיקחו את הילדים הזכרים וישליחו אותם למים. זה לא נאמר בברית בין הבתרים. כל מה שהתגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, נאמר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. מאיפה בא העונש הזה לקחת את כל הבן הילוד היהור התשליחו? ואם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, אהיה אשר אהיה, הקדוש ברוך הוא אומר, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך, אז העונש צריך להיות במידה כנגד מידה, שאם אנחנו חטאנו משהו במים, מענישים אותנו במים. מהו העונש הזה, שואל הארי? א' כל לא נאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שיהיה מוות כזה, וב' מה העונש הזה לקחת את הילדים ולהשליך אותם למים? שאלה נוספת שמציב הארי הקדוש, בגמרא במסכת סוטה בדף י' א' עמוד ב', אומרים חז"ל על העניין של העבודה קשה שהעבידו המצרים את בני ישראל במצרים. נאמר שם, ויעבידו מצרים ובני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. עבודה בשדה זה דבר מובן. מצרים הייתה מקום שהיה גן פורח, היה מקום שבו היהור היה עולה על גדותיו ומציף, ואז ממילא היבולים של מצרים היו יבולים מובחרים מאוד. אז ממילא מובן שיש עבודה בשדה, זה דבר מובן.
מה זה העניין של בניית פיתום ורמסס? גם מובן. הולכים ובונים ערים מסכנות לפרעה, את פיתום ואת רמסס, גם זה מובן. אז מה פירוש הדבר? עבדו בפרך. מה זה עבודה בפרך? ברבותינו מובאים שני דעות. דעה אחת, אומרים חז"ל, היו נותנים מלאכת האנשים לנשים ומלאכת הנשים לאנשים. החליפו את העבודות. המלאכה שאישה עושה העבירו לגברים, המלאכה שהגבר עושה העבירו לנשים. העסיקו את הנשים בעבודות הבניין. הדבר הנוסף, העבידו את הגברים בעבודות הבית. דבר נוסף, אומרת הגמרא, בעניין הזה של עבודת פרך, נתנו להם עבודה שאין לה תכלית, אין לה שום מטרה. לקחו אותם ואמרו להם, היום תעביר את החבילה של הארגזים מפה לפה, מחר תחזיר את זה מפה לפה. אדם מוכן לעבוד עד כלות כוחותיו, כשהוא יודע שהוא בונה משהו, הוא יוצר משהו. אדם שעובד עבודה בלי תכלית, אין לה שום מטרה, זה עבודת פרך. הרמב״ם מביא את הדבר הזה להלכה באיסור שנאסר על יהודי ללכת ולעבוד עבודת פרך בעבד יהודי אחר. מביא הרמב״ם כמה וכמה דברים של עבודת פרך. אחד הדברים זה עבודה שאין לה תכלית, עבודה שאין לה שום מטרה, זה אחד הדברים של עבודת פרך. רבותינו מביאים עוד כמה דברים. אחד הדברים שמובאים בחז"ל, שלאחר שהם חזרו מהעבודה היו שולחים אותם למדבריות כדי לצוד להם אריות ונמרים. זה חלק מהעבודה הקשה שעשו להם, היו מוצאים אותם למדבר, אומרים, תשמעו, יש פה נמר, לך תצוד אותו. וכתוב ביאלקו שימוני בפרשה זווירו, הוא מביא שזה המכה שהייתה מכת ערוב, היה מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא הביא את כל הג'ונגל עליהם, לשלם להם על מה שהם עשו, שהלכו להעסיק את עם ישראל ללכת לצוד אריות ונמרים. למי ששם לב, לאחר כל העבודות שנאמרו כאן, עבודות בשדה, לצוד נמרים, עבודה שאינה צריכה, עבודת פרך, מלאכת אנשים לנשים, נשים לאנשים, בשעה שמשה רבינו מגיע ומבקש מפרעה לשחרר את עם ישראל, פרעה כועס על משה רבינו, מדוע הם באים ומדוע הם מטילים רפיון בעבודה. הוא אומר להם, למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו, לכו לסבלותיכם. הדבר, העבודה היחידה שנשארה אצל פרעה, הוא לא הולך ומעמיס עליהם עוד עבודה בשדה, הוא לא הולך ומעמיס עליהם עוד עבודת פרך. העבודה היחידה שנותרה שם זו העבודה שהעסיקו אותם בעבודת הבניין. נאמר בתורה, ויאמר פרעה, אין רבים אתה עם הארץ והשבעתם אותם מסבלותם, ויצב פרעה ביום ההוא את הנוקסים בעם ואת שוטריו לאמור, לא תוסיפון לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום, הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים תמול שלשום תשימו עליהם, לא תגרעו ממנו כי נרפים הם, על כן הם צועקים לאמור, נלכה נזבחה לאלוקינו. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, אבל ישעו בדברי שקר. ויצב, ויצאו נוקסי העם ושוטריו, ויאמרו אל העם לאמור, כה אמר פרעה, אינני נותן לכם תבן, אתם לכו, קחו לכם תבן מאשר תמצאו, כי אין נגרע מעבודתכם דבר. ויפץ העם בכל ארץ מצרים לקושש קש לתבן, והנוקשים עצים לאמור, כלו מעשיכם דבר יום ביומו, כאשר ביות התבן. העבודה היחידה שעליה באו והעמיסו עליהם יותר ויותר, בתעשיית הלבנים. פעם היו מביאים להם את חומרי הגלם, היו מביאים להם את התבן, ואומרים ללכת ולעשות עבודה בתבן. עכשיו לקחו מהם גם את חומרי הגלם, אומרים להם עליכם ללכת לקושש ולהוציא את התבן, להביא תבן, וכך תעשו. רבותינו מביאים עד כמה הייתה נוראה העבודה הזאת, שהיה עליהם לחפש תבן, עד כדי כך שרבותינו בסוף פרשת משפטים, על הפסוק ששם נאמר כמעשה לבנת הספיר, מביאים רבותינו שהלבנה הזאת, שהייתה כמעשה לבנת הספיר, הלבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא הניח מתחת לכיסא הכבוד, זאת לבנה שנעשתה על ידי עם ישראל. הדברים מובאים בחזקוני, בפרשת משפטים, על הפסוק כמעשה לבנת הספיר, מביא כאן הפסקוני, אמר רבי עקיבא, עבדי פרעה היו דוחקים ומכים את ישראל לעשות להם תוכן לבנים בכפל, שנאמר תוכן לבנים תיתנו, והמצרים לא היו מוסרים תבן לישראל, והיו צריכים לקושש קש במדבר, ואותו הקש היה מלא קוצים וברקנים, והיה הקש נוקה בתקוויהם, והיה הדם מתבוסס ומתערב בתית. ורחל, בת ביתו של מתושלח, הייתה הרה ללדת, ורומסת בתית עם בעלה, היא הלכה והכינה את התית ביחד עם בעלה, עד שיצא הולד ממאיה,
וכשנתערב עם המלבן, התערב עם החומר שממנו עושים את הלבנים, והייתה צועקת על בנה שמת, ועלתה צעקתה לפני כיסא הכבוד, וירד מיכאל ונטלהו ואלהו לפני כיסא הכבוד, ועשה אותו מלבן ונתנו למטה מרגליו של הקדוש ברוך הוא. שנאמר ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, פירוש אומר החזקוני, לבנה שנעשית משפיר היולדת. עבודה שנשארה זו העבודה הנוראה ביותר, שלקחו מהם להביא חומרי גלם, הם לבד צריכים לקושש קש ולעשות את העבודת פרך הקשה של יצירת לבנים. שואל הארי הקדוש, מה זה העונש הנורא הזה שהיה באיסוף הקש ועשייתו? ועד כדי כך זה קשור כבר לפרשת שבוע הבא שנדבר על זה בעזרת השם. אבל מה שכתוב, שכאשר משה רבינו בא לקדוש ברוך הוא, וזה מופיע בסוף פרשת שמות, שמשה רבינו התלונן שמאז שהוא מגיע לפרו הרה לעם הזה. אומרים חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין בדף קי"א, אומרת הגמרא שאחד התלונות שהיה לו, שמאז שהוא בא הם צריכים לייצר כל כך הרבה לבנים, ואין להם יכולת, כי הרי בהתחלה כתוב בחז"ל, עבד אותם בפרח, אומרים חז"ל בפרח, בהתחלה הוא בא ואמר מי שיעבוד טוב יקבל בונוסים, וכל אחד ואחד רצה להרבות הרבה לבנים, להראות כמה הוא יכול לייצר, וביום הראשון אנשים יצרו יצור גדול, למחרת הוא אמר כל אחד כמה שייצר, מעכשיו הוא צריך לייצר את אותו דבר. וכאשר נלקחו להם גם אמצעי הגלם לעשות את הלבנים, הם היו צריכים להשלים ולא היה בידם יכולת, ואז הם הוקו מכה אחר מכה, וכאשר לא היה בידם למספיק לבנים, כתוב במדרש, היו נוטלים את ילדיהם ומכניסים אותם בתוך אמת הבניין, ומכסים את הילדים כשהם חיים בתוך עתיד. משה רבינו שמע את זה, ומשה רבינו התלונן לקדוש ברוך הוא ואומר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה. כתוב בחז"ל, שכאשר משה רבינו התלונן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, תוציא אחד. הוא הוציא אחד מאמת הבניין, אומרים חז"ל, וזה אותו אחד שלקח איתו את פסל מיכה בשעה שעברו את ים סוף. נאמר לו, בעדי כאשר רחמונה, למה לא, אל תיכנס לחשבונות שמיים. רואים מכאן שהעבודה הקשה ביותר שהייתה, כשעם ישראל התחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, זה היה העבודה של הלבנים. שוב חוזר הארי הקדוש על שאלתו, איפה נאמר בברית בין הבתרים? שעם ישראל יצטרך לעבוד עבודה כזאת ויקחו להם את הילדים ויכניסו אותם באמת הבניין, ואיפה נאמר הסוג הזה של העבודה עד כדי כך שהיו צריכים לעבוד בעבודת פרך, ללכת להשיג גם את חומרי הגלם עבור הלבנים. כך חוזר הארי הקדוש על שאלתו פעם נוספת גם בעניין הזה של עבודת הלבנים. כדי להיכנס לעומקם של דברים, אנחנו ניכנס לשלב נוסף שרבותינו מדברים בזה, למרות שהיום לא נוכל להשלים את הנושא הזה שאנחנו עומדים עליו עד תומו, נעמוד רק על חלק אחד, והחלק השני בשבועות הבאים בעזרת השם, כי כידוע ששלושת הפרשיות האלה, שמו והערה בשלח ובו ובשלח, אלה ארבע פרשיות שעוסקות בנושא אחד של שיעבוד מצרים, יציאת מצרים, הכל הולך כנושא אחד, ושם בעזרת השם נמשיך להרחיב בנושאים שדיברנו גם היום. אנחנו בעזרת השם נוסיף עוד נקודה אחת לפני שנעמוד על דבריו של הארי הקדוש. למי ששם לב, כולנו יודעים וגדלנו על דברי חז"ל האלו עוד בקטנותנו, שכאשר הייתה הגזירה של כל הבן הילוד היורה תשליחו, החליט עמרם שהיה גדול הדור לפרוש מאשתו ואמר לה, שב אנו עמלים. אם אנחנו נשואים ויש ילדים שנולדים, לוקחים את הילדים והורגים אותם, אז מה הטעם להיות נשוי ומה הטעם שהקדוש ברוך הוא מזכה אותנו בילדים כאשר לוקחים את הילדים והורגים אותם? אמרם היה גדול הדור, כיוון שעמד אמרם וגירש את אשתו, עמדו כולם וגירשו את נשותיהם. אמרה לו מרים הבת שלו, אבא, גזרתך קשה משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ואתה גם על הזכרים וגם על הנקבות. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אומרים שם המפרשים, בגלל שהנשמה לא יכולה להגיע למקומה בעולם הבא, אלא אם כן היא תעבור את התהליך של העולם הזה. צריך להבין, ורבותינו עומדים על כך, משה רבינו נולד לאחר שאמא שלו הייתה בת 130 שנה. רש"י עושה את החשבון הזה, וצריך לדעת למה הוא נולד דווקא כשעם ישראל היה במצרים 130 שנה. למה דווקא אז הוא נולד במספר הזה של 130? לחז"ל יש על כך הסבר, ואנחנו בעזרת השם נרחיב בזה. שאלה נוספת ששואלים חז"ל, אחד מתוך ארבעת האנשים
שחז"ל מעידים עליהם בגמרא במסכת שבת בדף נ"ה עמוד ב', במסכת בבא בתרא דף י"ז. מעידים חז"ל שהאבא של משה רבינו היה אחד מתוך ארבעה אנשים שלא היה בהם שום אבון בשעה שהם הסתלקו מן העולם. ארבעת האנשים האלה, אומרת הגמרא, הראשון הוא בנימין בן יעקב, השני הוא עמרם אבי משה, השלישי הוא ישי אבי דוד, וכלאב בן דוד. אלה ארבעת השמות. רבותינו, רב צדוק הכהן מלובלין, הרמ"א מפנו, עומדים על כך שסדר החלוקה של ארבעת השמות, שניים בזכותם של בנים ושניים בזכותם של אבות. יש לנו את בנימין בן יעקב, בנימין בזכות האבא שלו, עמרם בזכות הבן שלו, עמרם בן משה, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, ישי האבא של דוד, אלה השניים שהם בזכותם של בנים, וכלאב בן דוד, זה כבר שוב בזכות האבות. אז כלאב בן דוד ובנימין בן יעקב בזכותם של אבות, עמרם אבי משה וישי אבי דוד בזכותם של בנים. ורבותינו שואלים, מה זה החלוקה הזאת? אפשר להגיד את השמות שלהם בלי להזכיר. כל אחד יודע שבנימין, הכוונה לבנימין אחד מהשבטים, וכל אחד יודע שאם כתוב עמרם, הכוונה לאבי משה, וישי זה אבי דוד, וכל אחד יודע שכלאב זה הבן של דוד. למה צריך לכתוב את השמות של ההורים או את השמות של הבנים? נולד משה רבינו לאחר 130 שנה, שיוכבת הייתה בת 130, והלכה אמא שלו והטמינה אותו ביאור, ובת פרעה באה ולקחה אותו, וחז"ל אומרים שנעשה לה נס, היד שלה התארכה, וחז"ל אומרים שהמשרתות שלה אמרו לה, מה את עושה? כאשר מלך גוזר גזרה, חלק מהעם עושים, חלק מהעם לא עושים, אבל בני הבית של המלך ודאי עושים, ואת, איך ייתכן שאת לא שומרת על הגזרה של האבא? בא מלאך והרג אותם, והיא לוקחת את משה רבינו ומגדלת אותו בביתו של פרעה, וכותב אבן עזרא במקום שזה אחד מהניסים הגדולים שעשה הקדוש ברוך הוא, היות והוא רצה למנות את משה רבינו למלך על ישראל, הוא צריך להכשיר אותו להיות מלך, המקום שהוא יוכל להכשיר אותו להיות מלך זה בבית של פרעה, כך כותב אבן עזרא במקום. כולנו יודעים מה שחז"ל מביאים, מופיע גם ב... מות רבה, פרק א', עוד חווה, הופיע גם בפרקד רבי לזר בפרק ל"ח. בשעה שיושב משה רבינו על ברכיו של פרעה, הוא לוקח את הכתר של פרעה, הוא מניח אותו על ראשו. הוא מניח אותו על ראשו, ואז יושבים שם כל ההשתגננים במקום, ואומרים, תשמע, אם הילד הזה לוקח ממך את הכתר ושם את זה על הראש שלו, זה סימן לא טוב, מי יודע מה הולך הילד הזה אולי לרשת אותך. צריך להיזהר מהילד הזה. ישב שם יתרו בישיבה הזאת ואמר, רבותיי, אל תשימו לב, ילד קטן, הוא חסר דעת, אי אפשר להתבונן על ילדים קטנים, למרות שכל ההסתגנים אמרו, לא, ברגע שבן אדם עושה מעשה כזה, זה מראה על משהו, לא סתם ככה, אי אפשר להתייחס לזה בזלזול. אני רוצה להזכיר לכם, פעם אחת דיברנו על זה פה, אבל זה משתלב פה כל כך יפה. שמעתי פעם מחבר שלי, שהיה בתוך העניין הזה, איזה יהודי אחד בא אל האדמו"ר הבית ישראל מגור ואמר לו שנראה לו שיש לו בן שהולך להיות גדול בצורה עצומה, בקדושה ובטהרה, והוא בסך הכל בן שנה ושמונה חודשים, אבל הוא רואה עליו זיק של קדושה. שאל אותו הבית ישראל מגור, איך אתה רואה עליו זיק של קדושה, ילד בן שנה ושמונה חודשים? אז הוא אמר, הילד שלי קטן, בן שנה, אין לו חסר דעת, ילד בן שנה ושמונה חודשים, אבל הוא משחק עם דופלו. יש לו חתיכות של לגו גדולים כאלה, והוא כל פעם לוקח את הדופלו האלה ושם אחד על הזרוע השמאל ואחד על הראש, והוא מתנענע ככה עם הסידור, איך יכול ילד בן שנה ושמונה חודשים להיות כל כך דבוק לקדוש ברוך הוא, להתחיל להתנענע ולהתפלל. אמר לו הבית ישראל, הבן שלך הוא לא הולך להיות גדול בתורה, יכול להיות שהוא יהיה, אבל לא זה הראיה, זה ראיה שאתה מתפלל בבית, אתה לא מתפלל בתוך בית כנסת. אם היית מפלל בבית כנסת, הוא לא היה רואה איפה שמים קוביות, ואולי היה רואה איך מתנדנדים. אז כל הסיבה שהוא עושה את זה, כי הוא רואה אותך להתפלל בבית. אז ככה, כל דבר ודבר, יש אנשים מייחסים לזה איזושהי מחשבה. הוא שם את הלגו, מי יודע איזה רבי גדול הוא הולך להיות. אמרו כל המומחים של פרעה, אם הוא לוקח את הכתר, כנראה שהוא הולך לעשות גרויסע זכן, הוא הולך לרשת אותך. היה שם יתרו, אמר, רבותיי, הילד אין לו שכל, אתם רוצים לבדוק את זה, בשנייה אחת אפשר לבדוק את זה. תביאו שתי צלחות, אחת של מטבעות זהב ואחת של גחלים,
ותראו, אם הוא ייקח מטבעות של זהב, סימן שהוא בר דעת, אם הוא ייקח גחלים, תראו שאין לו דעת. הלך משה רבינו והושיט את ידו לקחת את המטבעות של זהב, בא מלאך והשיט לו את היד. השיט לו את היד והוא נגע בגחלים. כולנו יודעים שמשה רבינו לקח את הגחלים, הכניס אותם לפה, והמדרש כותב שמכאן הוא הפך להיות כבד פה וכבד לשון. עד מתן תורה, ויש אומרים עד יום מותו, נשאר כבד פה וכבד לשון. לדעת רוב המפרשים עד מתן תורה, שאז נרפאו כל המומים כולם, נרפא גם פיו של משה רבינו, וכאשר משה רבינו פרשת דברים אומר אלה הדברים, אז משה רבינו דיבר את הדברים האלה, נרפא פיו, כך אומרים רבותינו. ראיתי בכמה וכמה מפרשים שואלים שאלה עצומה. כאשר ילד נוגע בגפרור, 20 שנייה אחת אחרי שהגפרור נכבה, הוא יוכל להחזיק אותו? כל אחד יודע שילד מחזיק גפרור, הוא מיד יעזוב אותו. זה רותח לו ביד. מדובר כאן בגחלים, לא מדובר בגפרור שקבע. גחלים, פירוש הדבר, גחלים עוממות, יש שם עוד חום עצום. ומשה רבינו ילד קטן, לוקח את הגחלים, מרים אותם, מכניס לפה, ומתחיל להסתובב בתוך עם הגחלים בתוך הפה, שהוא שורף את הפה ואת הלשון ואת הלחיים, עושה קביעה שלמה בתוך הפה. הייתכן לומר דבר כזה? כך שואלים רבותינו, מה מונח כאן? אלא מה? חייב להיות שוודאי זה ככה. אז הקדוש ברוך הוא כיוון שהוא יחזיק את הגחלים, ייקח את הגחלים, יכניס אותם לפה ויהפוך להיות כבד פה וכבד לשון. אז זה ודאי שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה כבד פה וכבד לשון. רק הקדוש ברוך הוא סיבב את זה כך שמשה רבינו יעשה את זה לעצמו ולא שהוא יבלט כבד פה וכבד לשון. הקדוש ברוך הוא מתחילה רצה שמשה רבינו יהיה כבד פה וכבד לשון. אנחנו נעמוד על זה בלי נדר בהמשך להבין למה הקדוש ברוך הוא רצה את זה. אך למה הוא סיבב את זה שמשה רבינו ייקח ויעשה את זה באמצעות גחלים והוא לא ייוולד בצורה כזאת? אומרים המפרשים כי משה רבינו היה צריך לזכך את הפה שלו, להגעיל אותו. למה הפירוש דבר הגעלה? היות ומשה רבינו ניסו המניקות המצריות להניק אותו, ונכנס לו לתוך הפה חלב של מצרית, הוא היה חייב להגעיל את הפה, כי פה שעתיד לדבר עם השכינה לא יכול שייכנס לתוך פיו חלב של מצרית. רצונו של הקדוש ברוך הוא ודאי היה, אם משה רבינו ילד קטן מחזיק גחלים ומסתובב עם הגחלים בתוך הפה, ודאי שהכוונה היא שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה כבד פה וכבד לשון. והשאלה היא מה מונח כאן. משה רבינו גודל כבד פה וכבד לשון, ויש מחלוקת בין חז"ל בין כמה הוא היה. הוא יוצא לראות בשלום אחיו, הוא יוצא לראות בשלום אחיו, ואז הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. מי הוא האיש מצרי ומי הוא האיש העברי? מביאים חז"ל סיפור נורא שמופיע במדרש רבה. משה רבינו יוצא ופוגש איש מצרי, אומרים חז"ל הוא היה נוגס. מצרים העבודה הייתה מחולקת כך שהיה נוגס ממונה על שוטרים. יש מחלוקת בחז"ל נוגס על כמה שוטרים היה, בפשטות כל נוגס היה ממונה על 10 שוטרים וכל שוטר ממונה על 10 יהודים. השוטרים היו יהודים, הנוגסים היו מצריים, וכאשר היה טענות לנוגס, הוא לא היה מכה את הפועלים, הוא היה מכה את השוטר שעליהם. הנוגס המצרי הגיע לביתו של שוטר יהודי, הוא הגיע לשון המדרש, נקרא את המדרש בפנים, מדרש רבה, שמות רבה, פרק א', עוד כף ח'. פעם אחת הלך נוגס מצרי אצל שוטר ישראל, נתן עיניו באשתו שהייתה יפה תואר בלי מום, עמד לשעת קריאת הגבר והוציאו מביתו, וחזר המצרי ובא על אשתו, והייתה סבורה שהיא בעלה ונתעברה ממנו. חזר בעלה השוטר לאחר שהוא העיר את כל העובדים שלו, ומצא את המצרי יוצא מביתו. שאל אותה, שמא נגע בך? אמרה לו, הן, כסבורה הייתי שזה בעלי. אומר המדרש, והיא הייתה אשתו של דתן. אותה אישה שהמצרי בא עליה הייתה אשתו של דתן, הוא דתן שמוזכר יום למחרת. למחרת יוצא משה רבינו ופוגש שני עברים ניצים, ואומר לרשע, למה אתה כרעך? ויאמר, מי שמך לאי שר ושופט עלינו? על אורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? וירא משה ויאמר, אכן הודע הדבר. על מה רבו ומי רבו? אומר רש"י, שני עברים ניצים. אומרים חז"ל, כל מקום שנאמר ניצים זה דתן ואבירם. כך זה היה לכל אורך, אנחנו נקרא את זה גם בשמות וגם נקרא את זה בעזרת השם בחומש במדבר. הניצים האלה הם דתן ואבירם. שואל הילקוט הראובני, על מה רבו? אומר הילקוט הראובני, על עסקת גט. דתן בא הביתה למחרת,
ואמר לאשתו שהוא רוצה לגרש אותה. אבירם היה אח של שלומית בדברי, והיות ואותה אישה שהמצרי בא עליה, אותו נוגס מצרי, הייתה שלומית בדברי, והיא הייתה אשתו של דתן, בא דתן ורצה לגרש אותה, היא הלכה וגייסה את אח שלה אבירם, ואבירם לא נתן לדתן לגרש, ועל עסק זה רבו ביניהם, על התגרה מסביב לגט. משה רבינו מגיע ורואה את שני העברים ניצים. אומר משה, ויאמר לרשע, למה אתה כרעך? אומר כאן הכלי יקר, שלא תבין בפשוטם של דברים, הוא עיקה אותו, הכוונה מכות ממש, ועל זה כאן עובדים חדל, שכל המרים יד על חברו נקרא רשע. אומר הכלי יקר, היה כאן אלימות מילולית, לא הכאה בידיים ממש, ואל תתפלא, כי מכה שייכת גם באלימות מילולית, שנאמר, ארור, מכה רעהו בסתר. אם כך, האדם שמדבר לו שנורא, גם זה נקרא מכה, ארור, מכה רעהו בסתר, והייתה כאן אלימות מילולית בין דתן ואבירם, ועל אלימות המילולית הזאת רבו ביניהם. אם נשים לב, משה רבינו אומר, אכן הודע הדבר. עכשיו אני מבין מה הסיבה שעם ישראל נמצא בגלות, משום שיש בהם דלתורים, יש בהם מספרי לשון הרע, הם מרבים בדברי גנות אחד על השני. עכשיו אני מבין. מה הוא כל כך הבין? הוא מצא שיש בהם לשנורא ומלשינות. שואל הספר סוכת דוד, שאלה נפלאה. הנביא יחזקאל, בפרק חף, אומר הנביא יחזקאל, כך מבאר רש"י את דבריו שם, בספר יחזקאל. הנביא יחזקאל, בשעה שעם ישראל היה במצרים, היה בא אהרון ומזהיר את עם ישראל שיעזבו את העבודה זרה. עם ישראל עובד עבודה זרה, עם ישראל משתחווה לכבשים, 4 ימים לפני שיצאו ממצרים, אומר להם משה רבינו, משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. בשעה שהם עוברים את ים סוף, אומר עוזה השר של מצרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו, למה אלו יוצאים ואלה טובעים? מופיעים פסוקים בספר יחזקאל בפרק ח', פסוקים שאליבא דרש"י אמר אותם אהרון לעם ישראל במצרים. איש שיקוצי עיניו השליחו, ובגילולי מצרים אל תטמאו, אני השם אלוקיכם. ויאמרו בי, ולא אהבו שמוע אלי, איש שיקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו, ואומר לשפוך חמתי עליהם, לכלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא רצה להרוג את עם ישראל בעודם במצרים, היות והם היו עובדי עבודה זרה. כך מופיע פסוקים בספר יחזקאל בפרק ח'. רק אומר הקדוש ברוך הוא, ואעש למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר המה בתוכם. היות ופחדתי מחילול השם, שיאמרו שהקדוש ברוך הוא לא הוציא אותם ממצרים מבלתי יכולת בידו להוציאם, היות והקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא אותם, אז לכן השארתי אותם במצרים ולא הרגתי אותם, אבל הרצון שלי היה להשמיד אותם בגלל שהם היו עובדי עבודה זרה. שואל הספר סוכת דוד, אומר, אם ככה, אומר משה רבינו, עכשיו אני מבין למה עם ישראל סובל יותר מכל האומות, למה יש ביניהם לשנורא. זה הדבר היחיד שיש להם. הם עובדי עבודה זרה, עובדי עבודה זרה זה בייהרג ובל יעבור. אז אם ככה זה, אומר משה רבינו, מזה אני לא מבין למה הם סובלים. על מה הסבל הנורא? למה הם אנשים שמספרי לשנורא ויש בהם דלתוריה? זה הנושא שנמצא. ודאי שכולם יכולים להביא גמרא, שהגמרא נמצאת במסכת ערכין, ששקולה עבודה זרה כנגד ג' עבירות חמורות, ושקולה עבודה זרה הורג 3, אבל זה שקול, בייהרג ובל יעבור, ודאי שזה רק על עבודה זרה גילוי עבירות שפיכות דמים. אז אם ככה, מה אומר משה רבינו, אתה ידעתי, עכשיו אני מבין מה הסיבה שהם נמצאים במצרים בגלות, בגלל העניין הזה של לשון הרע ורכילות וניבולי פה. ישנה הערה נוספת שרבותינו מאירים כאן, אנחנו שוב לא נעסוק בזה היום, רק נזכיר את זה, נעסוק בזה בשיעורים הבאים. למי ששם לב, בסוף פרשת אמור, לאחר פרשת המועדות, מספרת התורה על אותו אדם שקילל את הקדוש ברוך הוא, קילל את השם. נאמר שם בפסוק, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי. רבו במחנה, אחד שהוא היה יהודי מאבא ומאמא,
ואחד שהוא היה בן מצרי מאבא, והאימא שלו הייתה יהודיה. מי היה היהודיה? שלומית בדברי למתדן. זו אותה אישה שדתן רצה לגרש אותה, ומשה הרג את האבא שלו. האבא שלו היה המצרי שהיכה את דתן, כי דתן הוא זה שתפס את המצרי בשעה שנכנס אליו הביתה, ומשה רבינו הרג אותו בשם. נאמר בפסוק, ויקוב בן האישה הישראלית את השם, ויקלל, ויביאו אותו אל משה, ושם אמו שלומית בדברי למתדן. התורה מספרת לנו מי הייתה האמא שלו. ומה דווקא מיני מי הייתה האמא שלו? היה איש אחד שקילל. מה זה משנה מי? התורה מסתירה לך מי היה אותו מקושש. התורה לא אומר לך מי היה מקושש. חזל אומרים את זה בגמרא. מה פתאום כאן באה התורה ואומרת, ושם אמו שלומית בדברי למתדן. התורה מספרת לך מי הייתה האמא. כותב הדעת שכני מבעלי התוספות, שם בויקרא כ"ד, וינצו במחנה. איך התחילה המריבה בין האיש הישראלי לבין האיש שנולד ממצרי? אמר לו חברו, האיש היהודי אמר לחבר שלו שהאימא שלו יהודיה ואבא שלו מצרי. אביך המצרי, משה הרגו. אולי אתה לא יודע, סיפרו לך שאתה יתום, אבא שלך מת במצרים, אבל זה לא ככה. אבא שלך נהרג, משה רבינו הרג אותו. אומר לו, באמת? איך הוא הרג אותו? הוציא היהודי את השם המפורש ואמר לו, בשם הזה משה הרגו. כיוון ששמע בן המצרי את השם, הוא קילל. כשהוא שמע כיצד משה רבינו הרג אותו, הוא קילל. אמר לו בשם המפורש, מיד ויקוב את השם ויקלל. כך מביא דעת שכני מבעלי התוספות. אומרים המפרשים, יש קשר בין העניין של גלות מצרים לעניין של המצרי הזה שמשה רבינו הרג אותו, לבין העניין של ויקלל את השם, לבין הדלטוריה והלשון הרע שמשה רבינו אומר, אכן הודע הדבר. כל זה מתחבר לנושא אחד, והנושא הזה הוא עניין של חטאי הלשון שהתחילו כשמשה רבינו ראה אותם ואמר, אכן הודע הדבר, והדברים תוקנו לבסוף, כפי שנאמר בפרשת בו, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, אבל אנחנו בעזרת השם עוד נרחיב בכך. אנחנו רוצים ברשותכם לעצור לרגע אחד ולחזור לדברי הארי הקדוש, לסכם את הדברים שלו ולהגיע לתירוץ ולאישור שהארי הקדוש מגלה לנו מצפונות התורה, שהצפונות האלה באמת שופכים אור חדש על כל נושא גלות מצרים והסיבות שאותם נשמות נתהרו שם במצרים. אם הזכרנו כבר בתחילת השיעור את דבריו של הארי הקדוש, שהארי אומר שעם ישראל ירד למצרים כדי להזדכך מאבונות מחטאו של אדם הראשון, אותה זוהמה שהייתה זוהמת הנחש, כמו שהגמרא אומרת מסכת שבת קמ"ו, ועם ישראל היה צריך לזכך את עצמו. לא רק עם ישראל היה צריך לזכך את עצמו, כל מי שהקדוש ברוך הוא היה מעוניין שנשמתו תעמוד על מרגלות הר סיני לקבל את התורה, צריכים להפסיק אצלו את הזוהמה. ולצורך הפסקת הזוהמה הזאת, יש להגיע למתן תורה מזוכחים מן הזוהמה, ומצרים נחשב כור ההיתוך, כור הברזל, לבוא ולזכך את עצמך כדי להגיע למתן תורה מזוכח. אין לנו הבנה מה פירוש הדבר, זיכוך הנשמות, מה זה, רק אנחנו יודעים דבר שרבותינו כל הזמן כותבים. כל נשמה, היום אין נשמות חדשות. כל הנשמות, זה 60 ריבו נשמות יש בעולם ששייכים לעם ישראל. ישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה, זה אותם 60 ריבו, הם כולם שורשי נשמות, יכולים להיות כמה וכמה סוגים של נשמות מאותו שורש, אבל היסוד שלהם זה 60 ריבו. כאשר נשמה מגיעה לתיקונה והשלימה את יהודה, היא לא חוזרת יותר לעולם הזה. היא השלימה את יהודה, הגיע, הקדוש ברוך הוא מיצה את מה שהוא רצה מהנשמה הזאת, והנשמה יותר לא חוזרת. נשמה שחוזרת פעם אחר פעם, כי יש דברים שהיא צריכה לזכך. ולכן תראו כמה וכמה פעמים, מי שקורא קצת ספרי הגלגולים, קורא שנשמה יורדת 7-8 פעמים, פעם אחר פעם לתקן דברים מסוימים, עד שהיא מגיעה לתיקונה, וכשהיא מגיעה לתיקונה היא מסתלקת מהעולם. אחד הדברים הנפראים שראיתי פעם, לבאר דברי ירושלמי, ירושלמי מופיע במסכת פאה, מספר הירושלמי על רבי טרפון. רבי טרפון הידוע במצוות כיבוד אב האם המופלגת שלו, כאשר היה רוכן על הרצפה, וישם את כפות ידיו על הרצפה, ואמו הייתה דורכת על כפות ידיו כדי שהוא תוכל ללכת, היא לא הלכה עם נעליים. וכך היה רבי טרפון, נתן ההולך
כאשר אמו הייתה, היה שם את הידיים לפני זה, ואמו הייתה הולכת על כפות ידיו. יום אחד, כשהוא היה באותה תנוחה, הוא שכב על הרצפה, ואמו דורכת לו על הידיים, נכנסו חכמי ישראל לבקר אותו. באו חכמי ישראל לבקר, כמובן שהאמא מיד שיפחה את הבן שלה, כמה נחת יש לה, מאותו בן אהוב שכל כך אוהב את אמו, ומוכן לרקון על הרצפה כדי לכבד את האמא. הפליגה האם בשפחו של רבי טרפון ובכיבוד אב האם המופלגת שלו. אמרו לחכמים, עדיין לא הגיע למה שיכול להגיע האדם במצוות כיבודם. שואלים כל המפרשים שם, אומרים, יש אמא שסוף סוף מרוצה מהילד שלה. באים חכמים, לא, זה לא רציני, יש לו הרבה, הוא צריך להגיע. אמא פסוטית, תגיד לה, מה את יודעת? מה שאת אומרת זה כעין וכאפס, מה שאנחנו יודעים. אדרבה, תשמחו איתה ביחד. מה את מבסוטית? זה לא, יש לו עוד הרבה להגיע. מה אכפת לה? אם כל כך מבסוטית מהבן שלה, תמשיכו לעודד אותה. אומרים המפרשים, הם ידעו שרבי טרפון בא לעבוד כאן בעולם הזה על עניין של כיבודיו. אם היו מקבלים את דבריו, אמרו, נכון, הוא השלים את תפקידו בעניין כיבודיו, הוא היה מסתלק מן העולם. לכן הם באו ואמרו, לא, הוא עדיין לא הגיע, יש לו עוד הרבה לעבוד בעניין הזה. כי הם רצו שהוא ימשיך להישאר כאן לעולם הזה, ולהשלים את העניין של תיקון נשמתו במצווה הזאת של כיבודם. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, אמרנו, מופיע כאן בפרשת שמות, מופיע גם בפרשת משפטים, מופיע במגלי עמוקות באופן ריש למתחת, מופיע גם בילקוט הראובני בספר שמות אות ממחת. כולם מביאים את אותו רעיון שמופיע בארי הקדוש. הקדוש ברוך הוא, היה חפץ להביא נשמות שהיו מתחילת הבריאה, להביא אותם למתן תורה. מה שעם ישראל התפצל ל-60 ריבון נשמות, זה החל במתן תורה. בתחילה אלה היו נשמות מחוברות כלשונם של המפרשים, ולהם התפצלו במתן תורה. הקדוש ברוך הוא רצה להביא נשמות מסוימות למתן תורה, ואותם נשמות היו בגלגולים קודמים, שחטאו בארבעה סוגים של חטאים. אנוש, מבול, פלגה וסדום. אלה ארבעת החטאים שמופיעים בספר בראשית. וכנגדם, כותב הארי הקדוש, נאמר, הוצאתי אתכם מתחת סבלות. הוצאתי זה כנגד הפלגה, אתכם זה כנגד אנוש, מתחת זה כנגד מבול, כל אחד מתחיל באותו אות, וסבלות כנגד סדום. כך כותב הארי הקדוש. מסביר רב צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק פרשת נוח באות ב'. דור המבול זה הדור שחטאו בריבוי חמדה. זה הדור שחטא כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. למי שזוכר, הזכרנו כבר כמה וכמה פעמים את דברי רב חיים ויטל בשערי קדושה, שהאדם מורכב מארבעה יסודות. והיסודות הם אש, רוח, אפר ומים, כאשר יסוד המים הוא יסוד התענוגות. ממנו החמדה וממנו הרצון, הוא אומר, לריבוי כסף ולריבוי נשים, כל זה, אומר רב חיים ויטל, מגיע מריבוי המים. על פי זה אומרים המפרשים, כאשר אדם חוטא בריבוי תאוות, מגביר אצלו את תכונת המים, ולכן בשעה שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ, וריבוי המים של החמדות גבר אצלו, במידה כנגד מידה מביאים עליו מבול, והמבול גורם לכך שהוא מכסה את אהבת המים שישנו אצל אותו אדם. כותב הארי הקדוש, היות והקדוש ברוך הוא הביא חזרה נשמות שהיו צריכים להגיע לזיכוך של כילוי הזוהמה והיו בדור המבול, אותם נשמות שוב חזרו לעולם הזה ועברו תהליך של מבול. איך? אומר פרעה, כל הבן הילוד היאורה תשליחו דווקא במים. למה דווקא במים? כי התיקון שלהם נעשה באמצעות המים, במידה כנגד מידה. אם ככה אומר הארי, אל תשאל, זה הרי לא נאמר לאברהם אבינו וברית בין הבתרים, זה נאמר לו בכי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. כל אותם נשמות שהקדוש ברוך הוא רצו שיצטרפו למניין זרעך, שיצטרפו לצאצאיו של אברהם אבינו, הנשמות האלה חייבים לעבור את הזיכוך המוחלט ולהגיע מכאן לניקוי של שורש הנשמה, שיות והוא היה במבול, הוא חייב לנקות את עצמו שוב בתהליך נוסף. ממשיך רבי צדוק הכהן ואומר יסוד נפלא נוסף. הדור השני שנצרח לתיקון הוא דור הפלגה. מהו היסוד של דור הפלגה? דור הפלגה, היסוד שלו זה אנשים שרצו למרוד בקדוש ברוך הוא. הבה נבנה לנו עיר,
ונבנה, ניקח לבני עיר, וראשו יגיע השמיימה, ונצא להילחם בקדוש ברוך הוא. כתוב בחז"ל, על הפסוק שנאמר שמה, הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשריפה, אותם אנשים לא רצו להשתמש במה שהשתמשו קודמיהם לבניין בתים. הם לא היו הראשונים שבנו בתים, גם קודם לכם בנו בתים. איך בנו בתים? חצבו בסלעים, הורידו חתיכות של סלעים, ומזה בנו בית. הדור הזה, דור הפלגה, היה כאלה סוג של כופרים שמתנגדו למושג הזה שבן אדם הולך ובונה דבר בדבר שהקדוש ברוך הוא ברא אותו בבריאה. אז איך אני, עוד ואני כופר בהשגחה שהקדוש ברוך הוא ברא משהו, אז מה אני עושה? אני מייצר לבד יבנים ממה שאני מייצר. לא שהקדוש ברוך הוא יצר לי לבנים, ממה שהוא יצר אני משתמש. אני לא נזקק לקדוש ברוך הוא, אני משתמש בלבנים שאני מייצר לבנים לבד. הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשריפה, ומהלבנים שאנחנו עושים, אנחנו נבנה את המגדל. כותב רבי צדוק, שורש אותם נשמות של דור הפלגה חזרו בחזרה למצרים, ואותם נשמות של כופרים, שהקדוש ברוך הוא רצה לזכך אותם לפני מתן תורה ולהסיר זו המתן, הלך והעסיק אותם בליבון הלבנים. הם אלה שבנו את הלבנים. ויות והם אלה שבנו את הלבנים, כאשר משה רבינו בא ומבקש להוציא אותם, אומר הקדוש ברוך, אומר פרעה לעם ישראל, לא יספקו לכם יותר חומרי גלם. מי עכשיו אתם אוספים את התבן, ומי עכשיו אתם בונים את כל היסודות של בניית הלבנים. למה זה? אומר רבי צדוק הכהן, כי זה מה שהם רצו בשעה שהם בנו את המגדל. אנחנו נעשה לבד בלי להתעקק לחסדי הבורא. אתם רציתם לעשות לבד, אתם חזרו כאן לעולם הזה במידה כנגד מידה, תלקטו לבד תבן, תבנו לבד את הערים, וככה תבנו את המגדל עד השמיים. הדור האחרון שכותב רבי צדוק הכהן בשם הארי, זה דור אנשי סדום. הנביא יחזקאל, בשעה שהוא מדבר על חטאי סדום, הוא אומר, ויד אני ואביון לא החזיקה. אנשי סדום לא החזיקו יד אני ואביון. שואלים רבותינו, זה הרי לא מופיע בשבע מצוות בני נוח, יד אני ואביון. אבל זה מצווה שכלית, לעזור לבן אדם לא צריכים מצווה, אומרים המפרשים. אנשי סדום לא רצו לתת צדקה, לא רצו לעזור ליהודים, לא רק ליהודים, לאף אחד. יד אני ואביון לא החזיקה. כותב רבי צדוק הכהן בשם הארי, ובמכת חושך נענשו אותם אנשי דור סדום. למה? כי במכת חושך נאמר במכה הזאת, לא ראו איש את אחיו, לא קמו איש תחתיו. אדם שלא מסוגל לראות אני, לא רוצה לראות אני, אם אתה לא רוצה לראות אני מבחינת יד אני ואביון יד לא החזיקה, יבוא מכת חושך וגם שם באמת לא תראה אף אחד. זה הכל במידה כנגד מידה. אתה לא רצית לראות, השמיים יארגנו לך שלא תראה במידה כנגד מידה. אם ככה, אומר הארי הקדוש, תוכל להבין מה היסוד הזה של הזיכוך שעבדו עם ישראל במצרים, הן במכה שנאמר, כל הבן הילוד היו אתה שליחו, והן בעניין הזה של עבודת הלבנים, כאשר אותם נשמות שהיו צריכים זיכוך נכנסו לתוך עמת הבניין, וכשהוציאו נשמה אחת משם, התברר שזה אותו אחד שכופר באנוכי, זה אותו אחד שהוא כופר כפי שהיה דור הפלגה, שרצו להילחם בקדוש ברוך הוא ולכפור במלכות של הבורא יתברך. החיבור של כל הדברים האלה, הן של דור המבול, הן של דור הפלגה, הן של עשה סדום, מתחברים בנושא אחד שקשור לדיבור. איפה מצאנו את זה? ישנה גמרא במסכת בו מציע בדף ממח. אומרת הגמרא, אבל אמרו, מי שפרע מאנשי דור המבול ומאנשי דור הפלגה ומאנשי סדום וממצרים, הוא ייפרע ממי שאינו עומד בדיבורו. למה נעצרו כאן? יכולים להביא את כל הנשים שהקדוש ברוך הוא, מי שנפרע מאשור ומי שנפרע מכל מי שהקדוש ברוך הוא נפרע. מה נעצרו כאן? רואים שכל הפריעה הזאת של אנשי סדום ואנשי פלגה ואנשי דור המבול ואנשי מצרים, כולם קשורים למי שאינו עומד בדיבורו. גלות מצרים הייתה גלות שקשורה לדיבור. המנהיג שלהם היה כבד פה וכבד לשון. כדי להבין את השורש והעמקות שבדבר, על כך בעזר השם בלי נדר בשבועות הבאים. רבי חנן בן עקשיא שאומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל, מפיק הרימו להם תוירו מצווה שנאמר, אדוני חופץ למעצית כוי, יד איתו תוירו וידיר.